צרות, הן מגיעות בצרורות. לב לבייב נחשב במשך שנים לאחד הטייקונים החזקים והמקושרים במשק הישראלי. ענף היהלומים שזה ענף שסובל כבר במשך המון שנים. היום נעצרו כמה מקרובי משפחתו ומקורבים נוספים בחשד להברחת יהלומים במאות מיליוני שקלים. כאן אנחנו מביאים תגובה ראשונה של אחד מקרובי המשפחה דקות אחדות אחרי שנודע לו על המעצר של אביו. מי בעצורים עוד? פור מלא אנשים. אבא שלי. חשבתי שהם כבר לא בקשר טוב. כנראה סתם רוצים לעשות לחצים בחקירה. זה פרשייה שמתנהלת הרבה זמן. שמע, הם כנראה מחפשים משהו להגיע כי הוא כבר נמלט מהארץ. זה משהו בהיקף בינלאומי, זה לא איזה נסיעה של פעם הלוך חזור, זה עבירות חמורות, לא רק פה. על פי החשד, יהלומים וכסף הוברחו מישראל לרוסיה ומרוסיה לישראל דרך נמל התעופה בן גוריון בשנים 2002 עד 2018. שווי ההברחה 300 מיליון שקלים. אנחנו טענו בבית המשפט שאין קשר בין החשוד שלנו לבין החברה שמדברים עליה. למעשה החשוד עזב את החברה לפני יותר מ-10 שנים, ולכן ממילא כל החשדות האלו שמדברים עליהן ב-10 שנים האחרונות לא יכולות להיות קשורות בו. עובד של לבייב סיפר בשנת 2011 במסגרת תחקיר לתוכנית עובדה על שיטה מיוחדת להורדת ערכם של יהלומים, לצבוע אותם בתי. הוא גם סיפר כיצד הוביל יהלומים מרוסיה לישראל. אני יודע מה הייתי עושה בקפה. כן. וכל הדברים האלה. בפרשה גויס גם עד מדינה שהעביר ראיות רבות שהביאו לגל המעצרים היום. אבא שלך חזר להיות בקשר טוב עם לב, כי אני זוכר שבעבר הוא לא היה בקשר טוב איתו. לא, הם עדיין לא בקשר. פעם די אולי, שלום שלום, לא עוד יותר מזה. אז איך קושרים בינו לבין אבא שלך בהברחות יהלומים? איך קושרים? אבא שלי היה שם לפני 2011, ונסים יחשו למצוא קשר, למרות שאין שום קשר, כי אבא שלי אף פעם לא טיפל בזה. חפשים שהוא גם ייתן עדות או משהו. לבייב עצמו שוהה ברוסיה, ובמשטרה סבורים כי לא הגיע לארץ מחשש שיעצר. עכשיו נותר רק לקוות שהוא יתייצב לחקירה ויענה לשאלות השוטרים. מטעמה של חברת LLD שבבעלות לב לבייב נמסר היום כי החברה אינה מכירה כלל את האירוע מדווח בתקשורת. מר לבייב והחברות שבשליטתו פועלים בהתאם לנורמות הראויות ותוך הקפדה על ציות לחוק. אנו מקווים כי הנושא יתברר במהרה והחשדות יתבררו כמשוללות יסוד.